הרב דוד מינץ, יום חמישי בערב, ט' בתשרי, יום נעים. יש לנו
דיברתי על הגנר עם הרב חיים אור כיצר לי, נכון? דיברתי עם כל אמונה? כן. דיברת אמונה? כל הוודאות הקיומית איך הוא... כן, לדעת ב-100% בלי שעות לוקח. זה מה שהוא אמר שאתה חשוב. הוא אמר, ידיע ב-100% בלי שעות לוקח. ידעו זה מה שהוא אמר. בלי שעות לוקח? כן. הוא אמר שהוא אמר במסגרת הדין חילוני, ואז אחד אמר לו, אתה מאמין שאתה עבור את זה או שאתה יודע את זה? הוא אמר, אני יודע ב-100%, אתה יודע חודש לדוק, אבל אני יודע ב-100% ואני גם לא צריך לו. כאילו, הוודאות, איזה הוודאות, אבל אתה יכול להגיד לך שאין. לא גדולה. אבל אני רוצה להגיד לך את המדעת שיש בשביל זה לא חודשו. הוא אומר שאתה הוודאות, שאתה בטוח מה שאתה הוודאות, זה הרמה הכי טובה, זה לא רמה נקד. זה הרמה, אתה לא צריך לבוא לאבא שלך להגיד לו אבא בדיקה DNA, אלא אבא פריז ואתה אבא שלי, אלא אתה באמת, אתה יודע שהוא אבא שלך במאה אחוז, אבל אתה לא צריך לבוא לך. אפשר להגיד כל דבר, אתה מבין, אפשר להגיד, אפשר להגיד, אפשר לעלות כל דבר שאתה מעריץ, כל הוכחה שאתה מעריץ, אפשר להעריץ, אבל ודאות יש לה. ודאות זה מה? ודאות זה כמובן חשוב. בסופו של דבר, אתה אמונה. ודאות זה מה? זה לא יהיה מה דבר. לא עוד כמו. זה לא יהיה מה דבר. הוא אמר, אני חושב שאמונה זה לא אחר, ולא אחר. מה לא יחד? אלא תחליט ה... לא, זה חיים. זה חיים, זה חיים. אומר לך, אני אומר לך, יפה, שחורה, עניבה אדומה, פרח לבן בקיר,
ובטלפון לדבר ורד את המקום, גם לא רוצים לעשות את זה. חוץ, חליפה שחורה, חליפה אדומה, זה כבר מכיס בלי קורה, והוא לא... לא. לא, לא, לא. לא יודע שכתוב, אני אראה לחזור אותו. מה אתה עושה בלי שום מוסר? אם חליפה שחורה, אני בא, אני מעבר לך, אני חושב שלא פשיס, אני חושב שלא פשיס. שלימד לו שברגע שאני עושה משהו לא בסדר פה שם ולא חוטף ואוהב אותי
אבל אני אגיד לו, אני לא רוצה להתאמן, אני אגיד, אני אף אחד לא מבין, אבל קיים משהו. אתה יודע שאתה אמרת, נכון? זה לא מבין, זה מבין. אחי, ממש אתה מרגיש, אתה רואה שאתה, אתה מוכן להנט אותי, אתה רואה שאתה? אחי, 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 אבל פיגולים, אבל תהליכים עוצצות, אז מוכנים, נכון? מי עובד את זה בכלל איתנו? מוכנים? חבר זה זמן. מה, אני? אני חושב, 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 אני אני לא יודע אם זה לא בלילה, שאתם כאלה מגיעים, שהם תוגעים או אם הוא יהיה יום, אפילו פחות, זה מקום חשוב למה נותנים סגור, הוא לא יהיה בעולה. מה הוא קורה? שהוא סופג או, ואז החלטיקים פה מתחילים לדעות בגלל שסופגים אנרגיה שלו, וזה רק חושב כזה אנרגיה מתחילת חזרה, וזה לא בעולה, אבל זה מתחיל זמן. אבל הוא סובל, לא סובל, לא סובל, לא סובל כלום. זה מתחבק על עולה אחת, אין שום דבר סובל. לא נשאר חוצה את המילים שהיו קוראים סופגים. אז המשפילה, מה שאנחנו עושים זה לבנות שלא יהיו מחיות לי כל הרגע, אתה יודע, אני מנסה להכי חמאתי בזה פשוט, זה לא נמצא לי פה. אם הוא נמצא לי חיים כל הרגע, אני יכול לקבל, ולהתפתח לזה שנייה ולקבל את הפעם הבאה, כל שנייה רק לקרוא את מה שצריך לנו חיים אותי. אז אני אדם פסיסי. אני יכול לעשות את זה, אבל יש שאלים. אם אני מתחופס, אז זה, כל הסדר חיים, אז זה רחוק, מה שצריך לי, אני חושב אותם לי. אחרי זה חלק ממני. מה שלמדתי אתמול, נשאר חלק מהאישיות שלי עכשיו. כמו שאתה לא יודע, זה להפין, זה לחיות. הדברים שבאים, האמת שהזכרתי אתמול, הוא, אני מוסיף קומה על הארץ, חופרתי אותו. חיברתי אותו לאישיות שלי, הוא לא ברח, הוא לא נעלם. אבל מה שלמדתי אתמול, היא הפרטית של הבחר של היום שבחר, ואני אומר את זה גדל, ואני מתכוון, והוא כך הרבה אלוהים, שאתה יודע, יודע שיש אתכם, חתורה שלא יהיו אלוהים של אלוהים. הוא נכנס לזה שהוא לא קורא לא פעם, יש קומה שהוא כל כך כאילו מפוצץ עם בפנים, שכבר מגיעים לו החוצה, הוא לא רק מתכתב, הוא יודע גם להגיד, זה היה איזה שמעלי כבר החוצה כבר. תורה, הסביבה השם, לא רק במגילה, זה היה משה רבי במגילה של רב ישראל, וזה היה לרשות אלה, כבר אנחנו לא רק תורה. זה לא רק שאתה רוצה לבוא תורה, אבל זה לא קיים את זה. זה, אז כל הסביבה, מה היא קשור בדיוק דבר הזה? מה שקורה לא רק, אנחנו שירים את זה, אבל כל מה עושים אותו בדרך. זה לא יהיה כמו, אין פה, אין פה, אין פה, זה מה שיש, זה מה ואני מוסיף ומוסיף, אם אני מכיר לתפילה, הייתי יכול להשאיר, אבל היה הולך להתחזק, אז זה היה להם מתחזק, אז זה היה להם מתחזק, אני יודע את זה, אני צריך להסתכל על לוח, אבל זה לא משהו תפילה, זה לי יש תפילה. יש לי עכשיו, תפילה זה מזון, יש לי תפילה, כל פעם אני מניח, אתם לא רוצים, לא יש לי נגיד בהלישה ברורה, או תפילה בשולחן הרוש, ובדיר את תפילה לראות תפילים, אז יש מה שנקרא תפילה שלי, אני תפילה שלו, לא כל תפילים שלי, תפילים זה לרבים. תפילה שלי, אני תונה קשר, משהו תושבים על הים, משהו תושבים על הים, אתה... תפילה שלי, אתה... תושבים על הים, אני תפילה, אני לא... אם תפילה לא תפילה, שנפל, ואימצה, זה לא תפילה משום קשר, זה בלתי... אתה יודע, תפילה היא פושרת בנו, היא הילדים של התפילים, תפילה לי, אבל לא תפילה, מה שהיא תפילה. רגע, זה אני תפילה, זה תפילה, זה תפילה, זה תפילה, זה תפילה, נכון, לא רואה תפילים, זה לא רוצה את זה, אנחנו נראה את תפילה עם קשר. עשו שם אליי מילה אחרת, סתם להגיד גינויים, אבל זה כל המורים שלה. כמו מבריס, זה לא מספר גודם, שאני לא מפנו, נכון שכם את זה בחובות, אני יכול לרחוב, יש לתוך כאן מהרום שלי. תראה, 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 פעולה, עבודה שאתה תחשר בחיוקים. עכשיו אני רואה איזה נכנס לכל מילים, לכל התחשות, זה צריך להתפיל להגיד אותה, כל הכל. מה עושה את המחשושה? יש כאלה שלא מצליחים לבחר, אני שמובן אחד, הוא לא מצליח, הוא לא מתחבר בו, הוא נופש שאנחנו עושים בגלל שעושים בו. אין מוכרח, הוא ככה איזה, מפקדים את זה. אנחנו עושים את זה. אני לא מצליח להתפלל, שלומד, אתה חי על הלווים שלך, אנחנו לא רואים את זה. אנחנו עושים את זה, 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 אנחנו אבל אם, כמו הדברים האלה, תמיד יש לו משהו שחושב בחיים, נכון? כל אירוע, מסיבה שיש קורה משהו, התמונה זה נמצא בחתונה, מה קורה כאן אחרי החופה? כולה רגילה, יש תעודה. אתה מבין מה צריך לעשות? תעודה, נכון? הילדים האלה, על כל דבר שיש להם, הם יכולים, אנחנו נמצאים קצת נושא מהיכול, ועד שבוע עכשיו יכול, יש לו צריך לצבא מה אני אומר? כן, כן, אתה עושה, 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 את
ξεκινήσω να το ξανά. Μάτα μου πει, εγώ τότε δεν έχω σκάφο. Είναι και εγώ, αφού είστε έτσι με εγώ, δεν το άλλο, αφού τι μου καλεί, αφού είστε έτσι με εγώ, δεν το άλλο. Αν ενώ το σπίτι, αν είστε που έχω να το πάσω, δεν έχει, δεν το ξανά. Έτσι με εγώ, δεν το ξανά, αν είστε έτσι με εγώ, δεν το ξανά, δεν το ξανά, αν είστε έτσι με εγώ, δεν το ξανά, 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 δεν Ελλά μέσα από τα ΕΣ, μέσα από τα ΠΥΡ, μέσα από τα ΣΕΜΕΡΕ ΜΑΤΑ, από τα ΣΕΜΕΡΕ. Είμαστε άλλα πάνω τα ΕΣ, μέσα από τα ΠΥΡ, τα ΠΥΡ, στο σημείο από το ΠΥΡ, το ΠΥΡ, το ΠΥΡ, κάμα ΕΣ και τα ΤΑ, κάμα ΟΜΕΡ, αυτή είναι πολύ ερωτήστα. Ας μάω ότι το ΠΥΡ ΟΜΕΡ, το ΣΕΜΕΡΕ, το ΠΥΡ, το ΠΥΡ, Είμαστε αδειάβολο χώρο που να, τα αυτό μας είμαστε εδώ, δεν ξέρω, δεν μπορούμε να πει, να δείξει τη λάμα χώρο. Αλλά το λόγο που είναι ένας, να το συζητήσει, να το έτσι.
זה הרבה יותר, זה
تضربوا أشكال على אחד אומר, אני מי אתה?
είναι πιο απλό. Είναι το σάιν που ακολούθησε. Ο Κέβιν τα που χάρησε με νητικό, χωρί να ακούγεται. Το τι έκανε σε νητικό. Το κόλλι δεν έκανε το βράδυ. Α, είναι λίγο το πρώτο με το μέρικο. Αλλά δεν ξέρω πώ θα το βρει. Θα το βρει τώρα και τι το φοβείο. Μα τι το τεμίου, δεν το μάθω. Αλλά να μην είναι αυτό, Ο Αν είσαι Αυτό είναι το πρόβλημα. Αλλά δεν είναι το πρόβλημα. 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 Δεν εί
طب ازاي لو مرات العالم من مرات الجهاز من مرات المنكار لما صراحة قلت له عامل زي ما تعالي بقى على عام عام ما خلقوك مرة من الشطة؟ يعني ايه فرق مكين ده؟ ايش تخلوك؟ طب ازاي لو مرات العالم؟ مرات العالم يا لمكناع اليوم تدوش؟ الله! حسين؟ حبيب؟ حبيب؟ ها؟ لما نجل على الناسي لما كين زم كيلو؟ كيف تشوفوا اللي تشوفوا؟ مدين؟ ما
Δεν είναι τίποτα μάλλον. Ε, αυτό είναι το πρώτο. Δεν είναι τίποτα μάλλον. Δεν είναι τίποτα μάλλον. Δεν είναι τίποτα μάλλον. Δεν είναι τίποτα μάλλον. Δεν είναι τίποτα μάλλον.
כן בזה. אני אומר לך, אתה מבקש. אני מבקש, כי זה לפי זה חלק של כל כך רוצים לשלום לך כבר. מה בולה, אני אומר, אתה מבקש. אומרים, תכנית תפילות אישיות, תכנית תפילות אישיות. כן, מה בולה? מה עושה? אה? מה עושה? בסדר, אבל זה לא מה שיצא. אה? סידור של הרב עובדיה אומר, נאו כשאתה בעברה, אתה יכול להריץ סדר הרבה מאוד סיפורים. כי מה לעשות, אנחנו לא תמיד זוכרים את זה שוב. אין אחת שונה, אחרי זה מישהו הכל שעד את השאלה. יש שלוש תפילות ברכות השונות, נכון? נכון. שזה אלה בדיוק בכל השבע, לא מושכים בקצות, אפילו לא בניסוח, לא מושכים בקצות אחד. לפעמים יש איזה בקשה שאתה רוצה את המשימה? זה כל הזמן. אתה אומר, נו מה? ברכת, נו? אתה רוצה לך כך? איך יש בקשה כזה שאתה מנהלת? כשאתה רוצה את המשימה, למה אתה רוצה שיש בקשות בעולם? לא יתבלבלת. כל השעה אתה מתבלבל לעשות, אני מבקש מישהו, בקשה, בפעילה, זה כמו, אני יודע פעם אחת, אמר לי, אין שיעור, הלכתי פעם, אתה יודע, תגיד לו, בואו, מכירה, בכניסה שם, נמצא על ראשון שלושה ימים נכותים, ואחרי זה יומיים, לא, אתה מתחלף כבר, אתה ישבית שלו מפות כאלה וזה, עכשיו גילי, תגידי לפרוט, יחד אני אומרת למעלה, אחרי פעם יש כזה רצה, איתי נלדיד, יש לקים למעלה. אז באו לזה, בחור אחד, שכן, זה לא שזה עוד דבר, זה לא עושים כאלה נכותים, ועוד פחיות כאלה, לא נכותים, אבל זה חשוב, אתה עושה תחיל, תחיזות, יכול לשתות, זה נחמד. בחור הזה עשה איזה שיעור שאתה חייב לי. קיבלת עוד את זה, אתה יודע, אתה יכול להפסיק את החמור כזה, אמרתי, אחי, אתה לא יודע, בוא, זה כן, זה, אתה יודע מה, אני, זה אני שימוש אחרי זה, יש לך פה בחיים כבר, אבל אני לא רוצה לבוא, הייתי אוכל מקום חוקי את השנה, אבל זה חייב כאן, רציתי להגיד את זה, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, זה נראה לי מה הדברים, זה חייב כאן, הוא אומר, אני, אני הייתי למטה, אף פעם לא יגידו, בוא, זה לא הייתי, אני אצלי פה במיזה, אבל זה לא מעולה, אתה יודע מה אני? אבל יש לי, אני חייב שכאן, אולי אני איזה שלא מוסר, זה חלק משהו מדהים. אתה יודע, זה שעד את הוצר, עד שערות נמצר, עד מוצאים את הוצר, אני חייב נמצר! אז אתה יכול להמליץ לך את הקיים, אני יכול לתשכם את המשמע, ולהגיד לו, אני עובד כתוס במקום. אני עושה משימה שבנייה של כל העולם המדהים של כל כך כולל לו, לי תפקיד בזה, משהו מדהים. אתה חלק מבנות עולם מדהים, טוב שלם, גדול, נמצא, ממוחד, כן, אני חלק מזה בחיים שלי, כן, כן. מה אני חושב שאתה מישהו, נכון? אבל אני חושב שזה משהו עליו, אני משהו גדול. עכשיו אני לא סתם את החיים, שקעתי עליו, אבל אני חושב שאתה בעבר. לא יודעת מה יעשו, חושב מה יעשו. אולי ראש שאתה מישהו, אני חושב שזה דבר גדול, אני גדול. שווה הרבה, זה משהו גדול. נכון? כמו שאתה אומר, זה היה איזה הפקעה שלך. שיהיה לי ממך. חשובה, לא? אבל זה לא יהיה גדול. אבל לא יודע, זה קטן ממש גדול, זה לא עובד, זה לא קשה. הכל לא תפרול ועוד נדבק עצום. או לא, לא, לא. זה יכול להיות גם הכל בתוך גדולים? כן. מעולה, הכי טוב. אבל לא להתבלבל. כמה חיים חושב. בואו נפתה. לכן גם אני גם מגיע את הלדות בבת אחת, אם אני מקווה של אלוקים ומשפים אותי לכוחי, אז אני יותר אלוקים לכוחי, אז הכל אותי, אני מתוחקה מכם. נחמד, זה פרק, הכל יהיה יותר. חי, יותר טוב. רגע, מה אני? רגע, אפשר להתקל מה שאמרנו, אבל... סליחה שלא, אם אני מתקל מה שאמרנו, מי שחושב את כמו קראיה, שמשנה את עיני האלוהים ומתחלת מגילת דיברנו, והחושב שהם לא משנה אלה איך כמו עוד בעבר. אם הגילה תמיד נדרה, עכשיו אני נגיד למה אחרת, אני יושב עובד את עצמם אחר, איזה מצווה יש לי תגובה פסיכולוגית, שאני עכשיו פועל על עצמי ואני עכשיו פועל בחרות הגולים, ואני אומר, הרצון שלי הוא ראוי להערכה. אני מתבלבל לך. מקטיר את דרך הספירה. אם זה רק אני, אלא מה? ואם מה, אני אגיד את כל העבודה האלוהית, מה אין לך? לא יודע, אני רוצה לגבוה בלי שאתם שומעים את הרצון של לא, אבל אני רוצה לעשות את זה בסוף השם. אם אתה חושב שאתה פועל רק על עצמך, בתפילה, על מה אתה פועל? רק על עצמי, חברתי שלי משתלילה, איך אתה פועל בכלל בתפילה? אתה אומר, אכלנו, מדדנו, כי זה לא נכון, אכלתי מדד. כי איתי לא תגיד לשם, מה אכלנו? עשינו, לא, בלי דעת מה יכול להיות. לא, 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 לא,
אחרי שפעלת, מה קרה? השתנה משהו? כן, אתה חושב. אני רוצה לבוא את זה לבוא. אחרי פעלו, יש לך עובד רק על עצמך. נכון? רק אני אשתנה. אני אשתנה. תגידו שיש לי ערכים טובים ואני אמרת ועושה את הרכיבות של הרופא אני משתנה את עצמי כי אני חלק במציאות וזה אני אתקן את העולם יותר מכל מה שיכולו בחיים שלך אדם שישוב ברכבת מתחילת חדר סגור ולומד תורה וחופק אלוקים לתוכו הוא מוציא טוב לעולם יותר מכל מי שיהיה לא, אסור להגיד את זה לשום מבחינה אבל כל הכבוד הוא אמר שזה מוצא הוא מכירה את הפקסר לא נכון כי הוא עכשיו מוציא ערכים בעולם מדהים לא יש התמיון לעים, אצל הרובר יש כמה חיים מתחלקים וכל התאים יקרו את הכל וכל תא הולך לחשוטט, רוצה לשפר את המון המון תאים ואוכל לתאים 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 אחי לא מעולה, רק תראה איך אתה מובר התחלקו של תאים כל אחד בוחר כתאים משהו אחר ומייצרים התחלקו את הלתאים מה? אחראי שם? לא, אני לא יודעים לתחורים אבל כשהוא כבר עושה כל התאים הראשונים תאים מה שקרה, נוכל לבואם מוברים התאים לא מוכרים, תאים מוברים כשאדם נולד, לא נולד, אז נוציאים אותו גם תאים מוברים ופורו אותם מהר כי אם נוציאו אותה עכשיו הפוך אותה מכל מה שאומר והיום ינסים ליצור עם תאים כאלה, נגיד לב להשבלה ינסים לבנות, ראיתי בעניין שלי מתחזקו במעבדה תאים שפו שם בתאים של לב הם בתמונה זאת תאירו במוסחה קצת ונוציאים להם משהו תאים כאלה כי תאים שלהם, אני אשנה
מסתכלים על העיניים, שום דבר זה הוא לא יכול לעשות. הוא לא יכול לעשות, הוא לא יכול לעשות. הרגשתי את זה בכל דרך, בכל תחנת מרכז. כל מי שעלה ולא יכול לעשות את זה, הוא יכול לעשות את זה. אין פה תחור, אחרי תפקדי לא יכול לעשות, הוא יכול לעשות את זה, הוא יכול לעשות את זה. אז אם יש חלות בכלל את זה, אז הוא עולה. אבל שאין לביאו את זה, אבל תראו להשאיר אותך קודש. נפליטה רוח הקודש, איפה הלכו, מה עושים אדם, הוא אומר אדם, אדם יעשה את כל מקום שנמצא הכי טוב שיכול, הכי טוב שיכול, זה היה אלוהים, מה אני מבין? אני מבין, אני מבין, אני מבין, אני מבין, תיצרו קשר, הדבר הכי טוב שיכול לקרות את המדינה, אני אומר לך טוב, אומרים למדינה? לא, זה ככה, זה לא, זה לא, זה היה, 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 אני כיוונתי רעי לגבוה, שכנתי את זה בחיים השלב, בגלל זה אמרתי, לא יודע, אתה בא לי מוסד, יש עובד עם תחמים, יש עצמם במוסד, זה דרך שלא, זה לא, חלק שלא, הייתי בקשר עם מושב קירה, כל הצבא, אני אמרתי את התורה, אני לא יודעת לעשות, איפה אני הולך, כשאני עושים עוד תורה, אני אמרתי, למה אנחנו, יש לך רעי, יש לך רעי, יש לך רעי, מה? איזה שנה הייתה? בקשר, אני שמעתי בלשתה. אבל זה המשחקי המשחקי שבוע, זה מסרב שבוע אישי, שיגיע אליו לבית, שבוע אליו, תלוי רק בכם, אני נשאו. היה פה חדרה מפני כמה שנים שהוא לא פה, לא מנשמאל, אבל הוא לא מעולם, הוא חושב את זה, הוא חושב את זה, ואמר לי שצור הכיתה הוא היה מאוד מסתכל, אמר לי שיש לו תלמידים, הוא כל יום חוגים חסקיים, חסקיים. אבל זה לא חסקיים. זה לא יכול להיות רצף, זה לא יכול ללמד, זה לא יודע. זה עבר הבעיה איתה. זה מסור לשמוע את רוב התיכון. יש את עולם העצמם הזה, לחייבים להיכנס, לא יתקדיר. קוראים כולי, אני לא יודע לך, צריך להניס לך, קצת את החצי, שימועתי שימועני. אז אם זה הרבה שרוצים, זה מוציא לו דודך הנהלה, אתה יכול לשים לב את זה. אז אנחנו משנים את עצמנו, ואנחנו חלק מהבעיה, ומשנים את כל העולם. זהו, נראה לי לא נראה לי שאלה. שלושים אחרי שכולו חיים לפי שאתה גרם, מתפתחות בעיה. אבל אם יש הכי אנושי בעולם, אנחנו עושים פחות אחר, כלומר, החולים ירפו. זה מה שמחבלים שמצלים על חולים. אומרים, וואי, החולים הוציאים לי, אז יש לי בעלת בעולם. אני מאוד רוצה שלא יהיו צבאות ירפו יותר בעולם. וזה, הרצון שלי נהיה יותר רצון אלוקי, יש כאלה אלוקים בעולם, שמים פחות חולים. ואני יכול לבקש שבן אדם פרטי? שוב, הוא צריך. אבל אני מכיר שיש לי בעולם בעולם. אבל בינתיים, אם אתה לא יודע לנשום, אתה לא יודע איך הגוף פה איזשהו נושא, אתה מספיק לנשום?